רייט, אכן עבר הרבה זמן מאז סוג של הפודקאסט האחרון. היום אני רוצה לדבר קצת על ציוד לאימונים, וקצת זה סוג של נושא שחלתי לדבר עליו כי לאורך השנים פשוט אני פוגש מין דעה מסוימת על ידי אנשים לגבי ציוד אימונים, ו אני בדרך כלל סוג של כזה לא התייחסתי לזה יותר מדי, ופשוט לאחרונה ראיתי את זה כמה פעמים, אז החלטתי לדבר על זה, ובסוף אני אעשה עדכון קטן לגבי Forever Off Season ואיפה אנחנו עכשיו. אבל ציוד לאימונים, יש מין דעה כזאת אצל הרבה מאוד מתאמנים שכאילו כדי להתחיל להשתמש באיזשהו ציוד אימונים, בין אם זה ברכיות, בין אם זה חגורה, נעלי וייטליפטינג, כל מיני דברים כאלה, צריך כביכול להגיע לרמה מסוימת שתצדיק את זה. וזו דעה שמתגבשת אצל כל המתאמנים על ידם. זה כאילו, זה לא משהו שמדובר. אף אחד לא אומר את זה. כן? אף אחד לא אומר, לא, עכשיו חגורה, עזוב, תתאמן. כאילו, אף אחד לא אומר את זה, זה לא באמת קיים, אף אחד לא, אין איזשהו מין עצה כללית וידועה ברחבי אינטרנט, כמו שיש לדוגמה לקחת קריאטין, שזה דבר אחלה, ותיקחו קריאטין, זה מעולה, אבל אין כל כך, כאילו, אף אחד לא אומר לא להשתמש בציוד, אף אחד לא בא ואומר, היי, עזבו ציוד, אל תחשבו על זה, אתם תדעו כשאתם תצטרכו אותו. זה לא משהו מדובר, וכשאנשים שואלים כל מיני ידוענים ברחבי היוטיוב וכולי שעושים Q&A, מתי לדעתם להשתמש בחגורה או כל מיני דברים כאלה, התשובות הן די זהות כל הזמן, והתשובות הן למעשה כאילו אם השאלה הזאת עלתה, סימן שיש מצב שאולי כדאי שתתנסה. עכשיו, גם אני בדעה שמן הסתם אם אתם מתאמנים פחות משנה שנתיים, כן, אולי לא כדאי לחשוב על זה. סביר להניח שאתם גם לא חושבים על זה אם אתם מתאמנים שנה שנתיים, סביר להניח שזה בא אחרי. אבל אם אתם מתאמנים רק שנה שנתיים באופן כללי ושאלתם את עצמכם, וואלה, אולי זה לא הזמן, וגם אולי כן, כי בסופו של דבר זה בסך הכל ציוד לאימונים. אנחנו לא, זה כמו להגיד שכאילו לא מגיע לי עדיין להשתמש בציוד לאימונים בגלל שאני עדיין לא ברמה הזאת, זה בערך כמו להגיד, לא, כאילו בהנחה ויש את הכסף, לא מגיע לי רכב יקר, כי אני לא כזה נהג מרוצים מדהים. אז כאילו, לא בהכרח קשור, אתה קונה רכב טוב יותר, כן, אם זה מה שמדליק אותך, אתה קונה רכב טוב יותר כי אתה רוצה ליהנות מהחוויה של הנהיגה יותר. אז אותו דבר באימונים, אנחנו משתמשים בציוד לאימונים כי אנחנו רוצים ליהנות מחוויית אימונים טובה יותר. אני משתמש בציוד לאימונים כי זה עוזר לי להרים יותר, זה עוזר לי לעקוף כל מיני כאבים ופציעות, זה מאפשר לי לעבוד עם יותר ביטחון בדברים מסוימים, כמו לדוגמה כשאני עוטף את הברכיים, אני עוטף אותם כי זה נותן לי יותר ביטחון, ועם ביטחון אני נהנה יותר לעשות את האימון, אני נהנה יותר להיכנס תחת משקלים, בקלין, בסנאץ', כן, כל מיני דברים כאלה, זה משפר את חוויית האימון שלי. אם נחשוב על זה בכל מקום אחר, אנחנו לא מגבילים את עצמנו מבחינת ציוד למשהו שאנחנו עושים, בגלל הרמת יכולת שלנו באותו דבר, כן? בין אם זה, אני לא אקנה את האופניים המגניבות האלה, למרות שיש לי את הכסף, למרות שאני נהנה מרכיבה על אופניים, אבל אני לא אקנה אותם כי אני עדיין לא ברמה הזאת, כאילו מה, למה לא? למה לא להתחיל ליהנות מהחוויה שאתה גם כך אוהב לעשות את זה? למה לא ליהנות מזה? עכשיו, מן הסתם, שיקולים כלכליים בצד, סבבה. מן הסתם, אם זה לא הפריוריטי שלכם, אם לא כזה אכפת לכם, אז כמובן, לא צריך. כאילו, לא צריך לחשוב על משהו שלא עליו כרעיון. כלומר, כאילו, אם לא אכפת לכם, אם אתם מתאמנים עם חגורה או בלי חגורה, וזה לא משמעותי עבורכם, אז הכל טוב. אף אחד לא חייב לקחת ציוד כדי לשפר את חוויית האימון שלו, אבל זה חד משמעית משהו שאפשר לנסות אם זה קרץ לכם, וחד משמעית לא צריך להגביל את עצמכם באיזשהו משהו כמו מה הביצועים שלי.
אני מניח שיש עוד דוגמאות שלא עולות לי כרגע, אבל זה פחות או יותר זה. עכשיו, האם יש ציוד שיש לו רמה מסוימת? כן. אם אתה רק פעם ראשונה משתמש בחגורה, סביר להניח שלא כדאי ללכת על החגורה הכי קשיחה, הכי עבה והכי כואבת על ההתחלה. כדאי להתנסות קודם כל בחגורות טיפה יותר עדינות, חד משמעית. וזה מידע ששוב, אם תחפשו מידע על חגורות, הוא באינטרנט, אף אחד לא מונה את המידע הזה, ואף אחד לא רושם שם, לא להשתמש בציוד כרגע, אתם חלשים מדי, כן? שוב, זה לא קיים, להפך, נותנים לכם את רוב המידע, וקל מאוד למצוא את המידע הזה, ומעודדים אתכם לקנות חגורה כזאת בהתחלה, או כזאת בהתחלה, פשוט כי היא פחות אגרסיבית, כי חגורה אגרסיבית היא חד משמעית חונקת, היא חד משמעית לא נוחה, היא משאירה סימנים על הגוף, ו... משהו שצריך להתרגל עליו. זה לא שזה ישתנה בהמשך, היא עדיין תשאיר סימנים, היא עדיין תהיה כואבת ולא נוחה, אבל אתם סוג של תרגישו עם זה יותר בנוח, כי ניסיתם משהו טיפה פחות אגרסיבי לפני, וזה לא יהיה כזה שוק, אתם תהיו מוכנים לזה. עכשיו, אני לא הולך עכשיו לדבר על ספציפית סגנון חגורות ומה לבחור, אלא באופן כללי, זה כמו נעלי וייטליפטינג, המטרה של נעל וייטליפטינג, לא שלי הולכת לעלות לכם את הסקוואט בעוד 50 קילו. המטרה של נעל וייטליפטינג זה לשפר את את המכניקה של התרגיל, איך שאתם נראים שאתם עושים את הסקוואט, אם אתם, יש לכם בת ווינק, אם אתם גולשים יותר מדי קדימה, אם אתם מתקפלים כמו גוד מורנינג בגלל שאין לכם גמישות או מבנה גוף כזה או אחר. עכשיו כמובן אפשר לעבוד על כל הדברים האלה ולשפר את זה תוך כדי, בין היתר אפשר גם להביא נעל עם עקב גבוה יותר, שהיא גם נעל יציבה יותר, שהיא גם נעל שמאפשרת להעביר כוח מהרצפה למוד בצורה טובה יותר, קינה ליציבה ועם סוליה קשיחה, ולשפר את חוויית הסקוואט שלכם. סבבה, זה לא משהו שמגיע או לא מגיע, לכל אחד מגיע נעל וייטליפטינג או נעל סקוואט, איך לא נקרא לזה, כי זה לא איזה משהו מיוחד. זה כמו שאם אתם משחקים כדורגל על הדשא, חד משמעית הם יכולים להרשות לעצמכם נעל פקקים, כן? או אם אתם משחקים כדורסל, למה לא להרשות לעצמכם נעל לכדורסל? כאילו פאק. זה פשוט ציוד לאימון הספציפי הזה, כמו שזה ציוד לאימון הספציפי הזה, וזה פשוט משפר את חוויית האימון. הציוד, חשבו עליו ועשו אותו כדי לשפר את חוויית האימון. אז באופן כללי אני בא מהמקום של לתת את הטיפ הזה של אל תחכו עם זה. אם זה משהו שקרץ לכם, אם בא לכם לנסות, תתחילו. כי זה גם משהו שדורש זמן ולימוד. הפעם הראשונה שתקחו נעלי וייטליפטינג, אם אף לא לבשתם נעליים כאלה, זה ירגיש לא נוח, וזה לא משנה איפה אתם נמצאים ביכולות שלכם באותו רגע. זה לא שאם יש לכם 100 קילו סקוואט זה ירגיש לא נוח, ואם יש לכם 200 קילו סקוואט זה ירגיש נוח. לא, פעם ראשונה זה פשוט לא ירגיש נוח, וזה משהו שצריך להתרגל אליו. זה ישנה לכם את הסקוואט, זה משהו שצריך להתרגל אליו. אם אתם עושים וייטליפטינג, זה יכול לשנות לכם טיפה את המנחים של הוייטליפטינג, זה משהו שצריך להתרגל אליו. חגורה, לעשות ברייסינג עם חגורה זה מרגיש שונה, זה אחרת, צריך ללמוד להשתמש בחגורה, צריך ללמוד להרגיש איתה בנוח. אני אפילו יבוא ויגיד שיש הרבה מאוד אנשים שלפעמים אומרים שכאילו הם ניסו חגורה וזה לא נתן להם כל כך הרבה, ואני יכול לבוא ולהגיד כאילו עשיתם מספיק זמן עם חגורה ולא למדתם להשתמש בחגורה. חגורה נותנת לי המון, אבל אני משתמש בחגורה כבר 16 שנה. אני למדתי להשתמש בחגורה, אני יודע איך להוציא ממנה את המקסימום, אני יודע לתפעל את החגורה שלי, סבבה, וזה משהו שבא עם הזמן. החגורה הראשונה שקניתי הייתה נוראית, ומשהו שחד משמעית אני לא אמליץ לאף אחד לקנות כחגורה ראשונה, אבל בזמנו בארץ לא היו חגורות על רמת, באותו זמן זה היה פאורליפטינג, לא כל כזה היו אנשים שעשו וייטליפטינג בארץ, חוץ מהווייטליפטינג לפני 16 שנה, אבל... היה איזשהו פורום והיה, יש את החברה הזאת אינזר, ואנשים עשו קניות ביחד לחגורת אינזר של 13 פאקינג מילימטר עם שתי דאבל פרום, כאילו עם שתי פינים, וזה חגורה כל כך קשיחה וכל כך קשה לשים אותה אם אף פעם לא השתמשתם בחגורה, ש זה היה סיוט בפני עצמו. חד משמעית לא החגורה הראשונה שאני ממליץ לכל אחד, אבל יצא ככה שזה מה שהיה בארץ באותה תקופה, וזה מה שכולם התלהבו ממנו, אז הבאנו את החגורה הזאת, הרבה אנשים,
ואני אפילו נתקעתי בה כמה פעמים, עד שלמדתי להשתמש בה בצורה כזו שאני שם מגבת, שם את החגורה, עובד עם המגבת ועם החגורה, כשאני מסיים, אני מוריד את המגבת מתחת לחגורה, ורק אז אני מצליח לצאת מהחגורה. אחרת, הייתי צריך להתעלות מהמתח, ולקרוא להורים שלי שיורידו לי את החגורה מהבטן. אבל מאז מן הסתם ניסיתי מיליון ואחת חגורות, וכיום כאילו אם תנו לי חגורת אינזר כזאת, אז אני אשתמש בה בסבבה. ואני רגיל אליה, אבל כן, זה יהיה אותו דבר שוב, כאילו אני מניח שלעומת נגיד חגורה או נעלי וייטליפטינג או ברכיות, ששם אני שומע את זה יותר, אני דווקא לא שומע את זה כל כך לא יודע, משהו כמו רצועות שורש כף יד, כי איכשהו מאיזושהי סיבה אנשים כזה, רצועות שורש כף יד זה כשלא נעים לי בשורש כף יד, או שיש לי איזשהם כאבים או דלקת, וזה עוזר לי להחזיק משקלים בלי כאב, אז אני יכול להרשות את זה לעצמי, וזה לא כל כך קשור לביצועים שלי, ואז אני רואה יותר אנשים שכן מרשים לעצמם להביא את הרצועות שורש כף יד, למרות שאותו דבר בדיוק יכול להיות לשאר הדברים, כאילו אני גם אשים ברכיות בגלל חוסר נעימות או חוסר נוחות מסוים בברכיים, שמונעת ממני ביטחון מסוים, זה לא שאני יכול להרים פחות בלי הברכיות האלה, סביר להניח, לא שניסיתי, זה שיש לי מין תחושת חשש מסוימת, חוסר ביטחון מסוים שמגביל אותי מלבצע את התנועה בצורה יעילה מספיק, כי אני חושש ואין לי ביטחון, וזה מה שבעצם יכול לפגוע בי, וזה מה שבעצם מרגיש לי לא נוח בברכיים. כי אם אני עכשיו אנסה סקוואט מקסימלי בלי הברכיות, אני אהיה איטי יותר. לא בהכרח בכוונה, אני פשוט אהיה יותר זהיר. וזה מה שיעשה את הסקוואט הזה קשה יותר, זה מה שאולי יעמיס הסקוט, מה שיגרום לסקוט הזה להמיס יותר על הברכיים שלי, וזה פשוט מין תחושה שאולי הגיע עם הזמן, עם שימוש בברכיות, יכול להיות שאם אף פעם לא הייתי משתמש בברכיות, לא הייתי מגיע לזה, וזה גם סבבה, אבל כן השתמשתי בברכיות, וזה כן עוזר לי, וזה כן מרגיש יותר טוב, אז למה לא? פשוט למה לא? אם זה משפר את חוויית האימון, למה לא? אז זה כזה רנט קצר על ציוד לאימונים. נסו, שוב, זה נועד כדי לשפר את חוויית האימון הזה שאתם עושים, בין אם זה קרוספיט, בין אם זה פאורליפטינג, בין אם זה וייטליפטינג, בין אם זה אפילו אימון בחדר כושר. זה פשוט נועד לשפר את חוויית האימון, לעזור לכם באימונים, ולא כפרס על הביצועים שלכם. כמו ב כל פעילות ספורטיבית אחרת, שבה אני רוצה סקייטבורד, יש סקייטבורד ממש זול אני מניח, וכאילו יש סקייטבורד יותר יקר. וזה לא בהכרח שמגיע לי או לא מגיע לי, זה פשוט חוויית הסקייטינג שלי כנראה תשתנה בהתאם לציוד יקר. נגיד, זה אולי אנשים שיוצא להם משתמש בציוד אלייקו לעומת ציוד שהוא לא אלייקו, יכולים אולי טיפה להבין. כי לכאורה למישהו שלא כזה אי פעם משתמש והבין את ההבדל, התחושה הטיפה שונה הזאת, לא יודע באמת להגיד מהי, אני גם לא באמת יודע להגיד מהי, אבל יש הבדל מסוים, לא סתם הציוד הזה יקר יותר, והוא לא חובה, ואף אחד לא חייב לקנות לעצמו אלייקו, אבל אם אתם רוצים ויש לכם את הכסף לזה, אז כן, זה עושה את חוויית האימון פשוט כיפית יותר במובן מסוים, וזה הסיבה למה אנשים מפנקים את עצמם בציוד יקר יותר. כי יש סיבה למה הוא יקר יותר, לא תמיד, אבל לפעמים יש, במקרה של הלקו יש. זהו, מבחינת התוכנית אנחנו יוצאים לדילוד, אז אחרי 4.5 שבועות אנחנו יוצאים לדילוד, זה בעצם הדילוד שיוצא סוג של מתחילת חצי שבוע הזה, כאילו מיום שלישי עד יום שלישי הבא, זה יצא ככה בגלל שאנחנו סוג של עושים סייקלינג ל סוג של שלושה אימונים, כשיש רק שתי גרסאות שלהם במהלך השבוע, זה יצא מבלבל מאוד. אז תחשבו שיש כזה זוג אימונים, פלג גוף תחתון, פלג גוף תחתון ועליון שהם A, ואז עוד פעם באותו שבוע זוג אימונים שהם פלג גוף תחתון ועליון והם B, ואז שבוע הבא, בתחילת השבוע, יש זוג אימונים פלג גוף תחתון ועליון שהם C, ואז היה A, B, C, A, B, C, A, B, C, ואז ה-C האחרון בעצם מסתיים באמצע השבוע הזה. אנחנו רוצים לדילוד די אגרסיבי, כלומר אני ממש רוצה להוריד, אני חד משמעית מרגיש את העומס, אני רוצה להוריד עומסים משמעותית,
במשך שבוע, ואז מתחילים את הסייקל הזה עוד פעם, טיפה שונה יותר, טיפה כבד יותר, טיפה שונה יותר באקססוריז, טיפה שונה יותר בבאדי בילדינג, מקווה שגם כיף יותר, כי זה משהו כמה חשבתי עליו כשעשיתי שינויים, מה בא לי ומה כיף לי יותר לעשות עכשיו שעשיתי את זה, וזהו, וסך הכל הלך ממש מצוין, העלת משקלים עלתה טובה, מרגיש חזק, וזהו, יאללה.